יש משל מפורסם של הרמח"ל גן המבוכה. יש מבוך מאוד מסובך, מאוד מאוד גדול. יש בו 100 דרכים, תקשיבו טוב. יש במבוך הזה 100 דרכים. דרך אחת מהמאה מובילה לארמון. 99 מילים, אריות, חיות, נמרים, דובים, זאבים. כל מה שאתה לא מצפה יש שם. אבל מבוך מסובך, תסבוכת של החיים. בו מי שהגיע לארמון מקבל 100 מיליון דולר מזומן. משתלם? אולי כן. השאלה איך נעבור את המבוך. עם 99 מילים כל האריות וחיות, תרופות וגערת השם. עולים 2. אחד בהליקופטר למעלה, הוא עם אוזניה מהשני, פני ימינה, סתובב שמאלה, תפרח, תחזור אחורה, ישר, ישר, ימינה, ימינה, ישר, ישר, אל תסתובב, אל תסתובב, לא, ישר, ישר, שמאלה, שמאלה, ימינה, ימינה, עוד פעם ימינה, תחזור אחורה 300 מטר, חזור השמאל, אל תתבלבל, כל בסדר, תמשיך, תמשיך, לא, צא, תחזור, מכוון אותו מלמעלה. יום, ימיים, שלוש, הגיע לארמון. למי מגיע 100 מיליון דולר? לטייס או לא הולך? אתם יודעים מה הכי פשוט, נגיד להם חצי חצי. העולם הזה, זה גם מבוכה. מי שלא עובד איתו נכון, בהכרח שהוא מסתבך. התורה הקדושה מלמדת לנו דרך ישרה. פני ימינה, פני שמאלה, שתוק. קבל בשמחה. עובר איזה קושי. זה שאתה מקבל אותו בשמחה, בזה עצמו יתבטלו מעליך 100 גזרות. אתה יודע את זה. אתם יודעים כמה קטרוגים יש בכל יום על העולם ועל האדם, כל מיני מצבים. למה חסר על מה? מה חסר? אבונות שאדם, אבונות כל מיני עניינים. מי מציל אותו מזה? קבל בשתיקה באהבה. אדם קדוש, הסמל שלו, זה לא שמגלגל את העיניים, עושים משהו מחשב. אדם קדוש שמקבל בהכנה כל הבעליו, אף פעם לא תשמע אותו מתלונן. אני בחיים לא זוכר את אבא שלי שהתלונן. לכאורה היו לו הרבה סיבות להתלונן. תמיד שמעתי אותו מדבר רק טוב, או שותק או מדבר טוב. אם לא דיבר הוא שתק. גם הוא ידע למה הוא שתק. וזה מפתח של חיים.